הבחירות האלה בעיניי הן קריטיות לעתידה של מדינת ישראל, ממש קריטיות בין אם תהיה פה דמוקרטיה או חס וחלילה משהו אחר. אנחנו 13 שנים אותו ראש ממשלה, תקועים בעיניי מבחינה פוליטית, כלכלית. של ביבי או גנץ, וכל השאר מיואשים, מתלבטים, וזו הסיבה שאנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, ומחפשים משהו אחר. משהו שהוא לא שואב אותם לתוך המלחמה הזאת של שני הגדולים.